שלום וברוכים הבאים למכון מלאכת שמיים. שמי אליעזר אדם, ומשנת תשנ"ד לימדתי יותר מ-2,500 סופרים. גם אתה תמיד רצית ללמוד כתיבת סתם, אבל לא היה לך זמן או שלא מצאת מורה. מה אם אני אגיד לך שאני יכול לבוא ללמד אותך אצלך בבית ובזמנים הנוחים לך? בשנים האחרונות אני מלמד כתיבת סתם אונליין, בקורס שכולל גם שיעורים מוקלטים מראש וגם מפגשים אישיים אחד על אחד בווידאו בזמנים שנוחים לך. לימוד הכתיבה בצורה יסודית, לימוד כל ההלכות למבחן, לימוד הכנת הקולמוס, והכל אצלך בבית ובהתאם ללוז הצפוף שלך. חדש לך הרעיון של לימוד כתיבת סתם אונליין? תיכנס לאתר soferstam.org ותראה את מאות מכתבי התודה מתלמידים. שם תוכל גם להירשם לשיעור ניסיון חינם וללא התחייבות ולהתנסות בעצמך כמה קל ללמוד כתיבת סתם אונליין. אז לחץ על הקישור למטה ולהתראות בשיעור.